אוקיי, 15 זה איכשהו ככה מספר סביר, בערך מה שאתם צריכים להיות. אז אנחנו היום עושים תרגול לאוטומט מחסנית. אז אני קודם כל רוצה להזכיר לכם את המודל שאנחנו משתמשים בו. אז יש לנו מילת ילד, מה שנקרא פה בציור input tape. יש לנו כמו באוטומט סופי עדיין מצבים שבאמצעותם אנחנו יכולים לזכור האם ראינו משהו, האם פגשנו משהו, האם עשינו משהו. ויש לנו עכשיו מחסנית שהיא תיאורטית בגודל אינסופי, זה זיכרון אינסופי, שיש לנו מגבלה של זיכרון שמדובר במחסנית, ולכן אנחנו יכולים או לכתוב רק לראש המחסנית, או אם למחוק, אז שוב משהו שרשום בראש המחסנית. אז באופן כללי, הגדרנו אוטומט מחסנית כשישייה. יש לנו קבוצת מצבים, כמו שהייתה קודם, קבוצה סופית. יש לנו סיגמה, א' ב' של הקלט, גם זאת קבוצה סופית. תהיה לנו גמא, א' ב' של המחסנית, שבהרבה מקרים אנחנו רושמים רק סימן אחד, בחלק מהמקרים שניים, שלושה סימנים, אז זה תלוי בנו, כי גמא זה משהו שאנחנו מגדירים, להבדיל מאלף בית של אינפוט שבדרך כלל נותנים לנו. עכשיו אנחנו בדרך כלל מוסיפים סימן של תחתית המחסנית, דולר, ובדרך כלל משתמשים בעוד אותיות, אם יש צורך לצורך סקירה של מה ראינו, או איזה עוד פגשנו בקלט וכו'. פונקציית מעברים עכשיו משתנה. יש לנו כמו קודם מצב נוכחי ועוד בקלט, שעוד בקלט יכולה להיות גם אפסילון, תשימו לב, ויש לנו עכשיו כאינפוט דבר שלישי, סימן שרשום בראש המחסנית, וגם כאן אני יכולה לדבר על מילה ריקה. אז עכשיו בהינתן שלישייה, מצב עוד בקלט ומה שרשום בראש המחסנית, אני עושה מעבר. אם זה אוטומט דטרמיניסטי, אז זה מעבר אחד ואולי אפילו אפס מעברים. אם זה אוטומט לא דטרמיניסטי, אז מותר לי מספר מעברים. ולכן אנחנו מדברים על P, על power set, קבוצת חזקה, שתוצאת החישוב של מעבר מבחינתנו זה זוג. מצב הבא ועוד שאנחנו רושמים בקלט. אם אני בקלט רושמת אפסילון, זה אומר שאני בעצם למחסנית לא הוספתי כלום, הפוך, אני כנראה מחקתי מה שהיה בראש המחסנית על ידי זה שאני רשמתי אפסילון. גם פה יש לנו מצב התחלתי, Q0, זה אותו מצב שאנחנו נצייר אותו עם חץ שנכנס אליו, וגם כאן יש לנו קבוצת מצבים מקבלים, שהיא קבוצה חלקית ל-Q לסך הכל מצבים. עכשיו ישנם מודלים אחרים של אוטומט מחסנית. בספר של אוניברסיטה פתוחה יש מודל איך אנחנו מקבלים בסוף את המילה. אז יש מודל שלא משתמש במצבים מקבלים, ולכן קבוצה F יכולה להיות קבוצה ריקה, והמודל הזה אומר אנחנו משתמשים במה שנקרא ריקון המחסנית, זאת אומרת אנחנו רוצים שמחסנית תתרוקן. ואם מחסנית שלנו ריקה, אז מילה מתקבלת לא משנה באיזה מצב אנחנו נמצאים. ויש מודל שני, שזה מודל שבעצם אני לימדתי, כי זה מה שנבחר אצלנו, שאנחנו כן צריכים להגיע למצב מקבל, אנחנו צריכים לסיים לקרוא את הקובץ, לבדוק את הקלט, את המחרוזת שלנו, לבדוק שבסוף הקריאה של המחרוזת שלנו אנחנו נמצאים במצב מקבל. מחסנית לא מעניינת אותנו, מחסנית לא חייבת אצלנו להתרוקן בסוף החישוב. אני יכולה תיאורטית לאשר גם מחסנית שבתוכה רשום משהו. במרבית המקרים לא יהיה רשום כלום, כי אני משתמשת ב... מחסנית לצורך בדיקה, אני רוצה נניח להשוות שמספר מסוים של אותיות שווה למספר אחר של אותיות. אבל תיאורטית מחסנית במודל שלנו יכולה להישאר עם תוכן. Yeah. עכשיו שני מודלים של קבלת המילה שקולים. אני לא מוכיחה כי אנחנו למדנו רק מודל אחד, אבל באופן כללי שני מודלים שקולים. כן, מה השאלה?
מה זה האלפבית של המחסנית? האלפבית של המחסנית זה משהו שאתה דוחף למחסנית. אז אמרנו, אנחנו נדחוף בדרך כלל סימן של דולר, שזה יהיה תחתית המחסנית, ועוד עוד שאתה בוחר, בדרך כלל מקובל להשתמש באותיות גדולות של א' ב' אנגלי, אבל מקובל, לא חובה. לא ברור לי מה זה האות. ברור לי מה זה הדולר. תכף נראה, ויש מספר דוגמאות שעשיתי בכיתה שדחפנו אות A, עבור כל A שראינו בקלט, גם דחפנו A למחסנית. זאת מעט בעצם גם יהיה פה משהו שאני, דוגמה שאני עושה, דומה לזה. אוקיי, אנחנו נתחיל את התרגול של היום. בסך הכל יש לנו 4 שאלות. 3 שרשומות פה, הן יותר מסובכות, ושאלה רביעית היא יותר פשוטה, אבל לפעמים מה שאני מגלה כבר הרבה פעמים שכבר מתקרבים לסוף הקורס, לפעמים דברים פשוטים שוכחים. אז יש גם שאלה נוספת בסוף ההרצאה. אז אני צריכה שאתם תבנו אוטומט מחסנית עבור שפות שרשומות כאן, ואנחנו נעבוד כרגיל שפה אחרי שפה. שפה L1 שלנו היא A בחזקת N, B בחזקת N פלוס 2, ואתם צריכים לבנות אוטומט מחסנית. אז אני נותנת לכם ככה מספר דקות לחשוב, איך אתם בעצם משווים שמספר ה-B'ים גדול ב-2 ממספר ה-A'ים שהיה לנו. כי זה משמעות של מה שרשום כאן. יש לנו A'ים ברישה, B'ים בסייפה, ומספר ה-B'ים גדול ממספר ה-A'ים ב-2. אז אני, שאלה ראשונה, אפתור יחד אתכם ואני אדבר על כל מיני וריאציות של מה אנחנו יכולים לעשות. אז אני רוצה לבנות אוטומט מחסנית, ואם יבקשו ממני גם הגדרה פורמלית, אז אני אצטרך לתת הגדרה באמצעות שישייה שרשומה כאן. אבל אני בדרך כלל מתחילה מזה שאני אבנה לי בראש את אוטומט מחסנית. אז איך אני יכולה להשוות שמספר ה-A'ים שווה למספר ה-B'ים פלוס 2, או מספר ה-B'ים שווה למספר ה-A'ים פלוס 2? אז אני, מה שאני אעשה, אני עבור כל A שאני פוגשת בקלט, אדחוף A למחסנית. וככה באמצעות מחסנית אני למעשה אזכור כמה A'ים היו לי. כי עבור כל A שאני אקרא בקלט, אני ארשום A למחסנית. רק יש לי בעיה, במקרה כזה אני ארשום רק NA. אז אני יכולה להתחיל את החישוב במצב שאני דוחפת סימן של תחתית המחסנית ושני A נוספים בתחילת החישוב. שתשימו לב, זה קיצור דרך. באופן כללי, דיברתי על זה בסוף ההרצאה, מותר לנו לדחוף למחסנית יותר מסימן אחד. למה? כי הראיתי איך אתם יכולים לשכתב את זה. אם אתם משתמשים במודל שמותר לכם בכל דחיפה לדחוף רק עוד אחת לראש המחסנית, אז למעשה אני יכולה להכניס פה עוד שני מצבי עזר, ובאמצעות מעבר ראשון אני אדחוף את הדולר, במעבר הבא אני אדחוף A, ואחר כך אדחוף עוד פעם A. אז אם אני לא רוצה את הכתיבה, אם לא מרשים לי להשתמש בכתיבה מקוצרת, שאני על המעבר, על פונקציה דחיפה, כותבת רצף של אותיות, אז אני אחלק את הרצף באמצעות זה שאני מוסיפה מצבים חדשים. אז כרגע אני אחזור למה שעשיתי. אני בתחילת החישוב בדקתי שמילה ריקה לא שייכת לשפת אוטומט, כי אפילו אם אין לי רצף של A'ים, יהיו לי לפחות שני B'ים. שני B'ים כאן זאת מילה מינימלית. אז אני בתחילת החישוב דוחפת סימן תחתית המחסנית ושני A'ים אחד אחרי השני למחסנית. עכשיו אני עוברת למצב Q2, שבמצב הזה אני רוצה לפגוש A, וכל פעם שאני פוגשת A, אני דוחפת במקום אפסילון בראש המחסנית, אני דוחפת למחסנית A.
אז כתוצאה מפעולה הזאת, עבור A שראיתי בקלט, רשמתי A בראש המחסנית. וכך אני עושה כל עוד אני רואה A בקלט. פעם ראשונה שאני רואה B, אני עוברת למצב מחיקה. עבור עוד B בקלט ו-A בראש המחסנית, אני במקום A בראש המחסנית רושמת אפסילון. אז מה זה אני במקום A בראש המחסנית רושמת אפסילון? המשמעות שאני מוחקת את A. ואני עוברת למצב Q3, שבמצב הזה אני ממשיכה למחוק עבור כל B שמגיע לי, ויש לי A בראש המחסנית, אני את A בראש המחסנית מוחקת, מחליפה באפסילון. וכך אני ממשיכה, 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 עד שאני פוגשת סימן של תחתית המחסנית. ואם אני פוגשת סימן תחתית המחסנית, אני עם מעבר אפסילון עוברת ממצב Q3 למצב Q4, שהוא המצב המקבל, תשימו לב, יש לנו מצב מקבל אחד ויחיד, תכף נדבר על זה. ועכשיו בעצם אני צריכה לשאול את עצמי, האם מילה שייכת לשפה או לא. אז בשביל לדעת האם מילה שייכת לשפה או לא, מבחינתי צריכים להתקיים שני דברים. אני הגעתי לסוף המילה, קראתי כל האותיות שהיו בה, וסיימתי את הקריאה, סיימתי את החישוב במצב מקבל באוטומט מחסנית. אז אם כרגע שראיתי תחתית המחסנית, ועברתי למצב Q4, קלט הסתיים, אז אני אומרת מילה שייכת לשפת האוטומט, ואם כרגע שפגשתי סימן תחתית המחסנית ועברתי למצב Q4, יהיו לי אותיות B נוספות, אז אני אדחה את המילה, כי המילה לא הסתיימה. אפילו שאני מסיימת את החישוב במצב מקבל, אם מילה לא הסתיימה, אני דוחה את המילה. שאלות לגבי חישוב שהיה פה, תכף נגדיר את השישייה ותכף נדבר על עוד אפשרויות, איך אפשר היה לכתוב את לפתור את השאלה. הנה, לי יש שאלה כללית יותר על האוטומט הזה. איך אני, כאילו, אני לא כך הבנתי בהסבר לגבי הדטרמיניסטי לעומת לא דטרמיניסטי. זה דטרמיניסטי נחשב? כאילו? זה דטרמיניסטי, כן. אני תכף אגיד לך כאילו את דטרמיניסטי או לא דטרמיניסטי. דטרמיניסטי זה אומר שיש לך החלטה אחת עבור מצב נוכחי, עוד בקלט וסימן בראש המחסנית. אז עוד בקלט וסימן בראש המחסנית הפרידו לנו את זה לשתי הגדרות. אז תשימי לב, אם עבור A ואפסילון מוגדר לי משהו, לא אכפת לי מה, מוגדרת פעולה, אז עבור A וסימן אחר בראש המחסנית לא אמורה להיות מוגדרת פעולה באוטומט דטרמיניסטי. אם יש הגדרה עבור אות A ואפסילון, אז עבור אות A וסימן אחר בתחילת המחסנית אסור שתהיה מוגדרת פעולה באוטומט דטרמיניסטי. דבר נוסף. אם יש לי פה מעבר עם B ו-A, אוקיי? אז לא ייתכן שעכשיו יש לי הגדרה עם אפסילון ו-A. כי אז זה אומר שבמצב Q2, אם אני עכשיו פוגשת B בקלט, יש לי שתי החלטות. אני יכולה לעבור ל-Q3, או אני יכולה, לצורך דוגמה, נשלח את זה ל-Q4, חכי, אני רק אתקן את הציור, שיהיה קצת יותר ידידותי. אז עכשיו יש לי A בראש המחסנית, ונניח גם פה אני מוחקת. אז יש לי גם מעבר עם אפסילון וגם עם עוד B, עם אותו סימן בראש המחסנית. זה שוב מודל אי-דטרמיניסטי. כי למעשה, אם אני אהיה ב-Q2 ועכשיו אני פוגשת B, אני אומרת, אוקיי, אני יכולה לבחור במעבר הזה BA, אבל אני יכולה גם לפני B לשים אפסילון, ואני יכולה לעבור ל-Q4. וברגע שיש לי שתי החלטות, זה מודל לא דטרמיניסטי. הבנתי, תודה רבה. אז זה בגדול כמו מודל קודם, כאילו מעבר אחד או יותר מעברים, רק כאן מעבר הוא טיפ-טיפה מורכב, כי זה לא רק עוד בקלט, זה גם האופציה הזאת, תשימי לב, שזה לא עוד בקלט, כי כאן עוד הייתה אפסילון וכאן עוד הייתה בי,
זה אותו סימן בראש המחסנית. אז זה גם כאילו מבחינתנו לא בסדר, שעבור עוד בי יהיה לי גם הגדרה מה לעשות עם אפסילון, וגם לעשות עם עוד בי. זה לא הגיוני. אוקיי. אז אם אני צריכה לתת הגדרה פורמלית של אוטומט מחסנית שכרגע בניתי, אז אני אגיד, קבוצה Q אצלי מורכבת מארבעה מצבים, Q1, Q2, Q3, Q4. א' ב' של קלט AB, ואותו קיבלתי. לעומת זאת, א' ב' של מחסנית גמא, זה משהו שאני כתבתי, אני השתמשתי בסימן דולר ובאות A, אז ב' ב' של מחסנית אצלי יש שתי אותיות. פונקציית מעברים דלתא, אני רואה אותה פה, בגרף שציירנו, בדיאגרמת מעברים. רק תשימו לב, להבדיל אוטומט דטרמיניסטי שעל הקשת רשמנו עוד אחת בלבד, אז עכשיו אנחנו על כל קשת רושמים עוד שהייתה באינפוט, פסיק, מה פגשנו בראש המחסנית, נניח A, ומה אנחנו דוחפים לראש המחסנית, שלדוגמה אני יכולה לדחוף אפסילון, ואז הפירוש שאני מחקתי את A. מצב התחלתי של אוטומט זה אותו מצב שחץ נכנס אליו, בדוגמה הזאת זה Q1, ומצבים מקבלים, בדוגמה הזאת זה רק Q4, תשימו לב, זה אצלי שגיאה, Q1 אצלנו לא מצב מקבל, אני רק רושמת לעצמי למחוק את זה לפני שאני מפרסמת את זה. עכשיו, יכולתי לא לדחוף שני M בתחילת החישוב. יכולתי לעשות אלגוריתם אחר, תשימו לב. אני בתחילת החישוב דוחפת סימן תחתית המחסנית. בהמשך עבור כל A, אני זוכרת את ה-A על ידי זה שאני מוסיפה אותם לראש המחסנית. עבור B אני מתחילה למחוק, אבל תשימו לב, אני אמחק את המעבר הזה. מספר B צריך להיות יותר גדול ממספר ה-A. אז יהיה לי מצב שאני אפגוש B בקלט וסימן תחתית המחסנית. כי עכשיו לא דחפתי שניהם בתחילת החישוב, אני עכשיו עבור כל A רשמתי A למחסנית. אז אם מספר ה-B היה שווה למספר ה-A, אז אנחנו פוגשים סימן תחתית המחסנית. אני יכולה להחליט לשמור את הסימן, אני יכולה למחוק אותו, ועכשיו אני עוברת עדיין למצב לא מקבל, למה? כי מספר ה-B היה שווה לי למספר ה-A, בגלל זה ראיתי את הסימן של דולר, ראיתי עוד B, אבל אמרו לי פלוס 2, אז אני צריכה עוד מעבר עם B, שכאן לדוגמה אני יכולה להחליט שאני את הסימן של דולר דווקא מוחקת ומחליפה באפסילון, ואני מגיעה למצב מקבל. אז תשימו לב, יכולתי את השני ביים גם לבדוק באמצעות מצבים נוספים שהייתי מוסיפה. הפתרון הזה שקול לפתרון קודם, ומה שאני רוצה להגיד, שבאוטומט מחסנית הרבה פעמים יש לכם יותר מפתרון אחד לאותה שאלה, תלוי כל אחד איך שהוא חשב, איך שהוא ניתח את השאלה. שאלות בקשר למה שראינו כאן. שוב על מה שרציתי לשאול מההתחלה, על ה-A הזה. מה? לא הבנתי מה זה ה-A שאנחנו... A זה משהו שאתה רושם למחסנית, יש לך מחסנית, ריקה, אני בהתחלה דוחפת דולר, ועכשיו עבור כל עוד A שהייתה לי בקלט, נניח אני אקח מילה A, A, B, B ו-B, אז אני עבור A ראשון בקלט אדחוף A לראש המחסנית במקום אפסילון, אתקדם בקלט. עבור A הבא בקלט אני שוב אדחוף A לראש המחסנית. עבור B ראשון, לפי מה שכתוב לי, אני אמחק A. עבור B הבא ו-A בראש המחסנית, זה ראש המחסנית עכשיו. אני עוד פעם עבור B הבא עם חק A, ואז אני מגיעה לסימן דולר. עם סימן דולר כרגע, לפי המודל שכרגע מצויר, אני אמרתי, אני אשמור את הדולר ואני אתקדם,
אני בעצם מתקדם באינפוט לאות הבאה, ואז יש לי בי האחרון, ואז עבור בי האחרון הזה, אני את הדולר החליף באפסילון, ואני אגיע שוב למצב של מחסנית ריקה, וגם קלט שהסתיים, ואז כל מה שנשאר לי זה לבדוק האם אני הגעתי למצב מקבל. ואני כן הגעתי למצב מקבל, ולכן מילה שני A עם ארבע B שייכת לשפת האוטומט. מצטער, אינה. השאלה שלי, A ו-B הם בעצם אומרים פעולות על המחסנית, אם להכניס את A גדולה או להוציא את A גדולה, נכון? או לא נכון? A גדולה, כן, זה משהו שאתה רושם למחסנית, תשים לב, אני יכולתי במקום עוד A להשתמש בכל עוד שבא לי. כמובן. ו-A ו-B הקטנים הם רק פעולות שעושים על המחסנית. A ו-B הקטנות זה רק האותיות שהיו לנו בקלט, וזה ארגומנט ראשון בכל אחד מהמעברים כאן לפני פסיק. זה הקלט שלנו. ואחרי פסיק מה שאנחנו רואים זה מה היה בראש המחסנית, חץ, מה אנחנו רושמים במקום. אז אם במקום מה שהיה אני רושמת אפסילון, משמעות שמחקתי מה שהיה, ואם במקום מה שהיה אני רושמת עוד, זה אומר שאני הוספתי תוכן למחסנית. והאות כאן, בדוגמה הספציפית הזאת, הייתה אות A, אבל יכולתי להשתמש ביותר סימנים לצורך בדיקה. עוד שאלות? מעולה. אני רוצה שתתחילו לחשוב על השפה הזאת, L2, ושוב, משימה שלכם לבנות אוטומט מחסנית. השפה שלנו, A בחזקת I, B בחזקת J, C בחזקת I מינוס J, I גדול שווה J, זאת אומרת אנחנו רוצים שמספר ה-M יהיה או שווה או יותר גדול ממספר ה-B, ומספר ה-C שווה ל-I מינוס J, מספר ה-C שווה להפרש בין M ל-B. תשימו לב, גם I גם J חייבים להיות גדולים שווים לאחד או מאחד, ולכן מילה ריקה כאן לא שייכת לשפת האוטומט. אני נותנת לכם מספר דקות לנסות לפתור בעצמכם, וכאן אני לא צריכה את ההגדרה באופן מלא, אני רק רוצה שאתם תציירו את הציור של אוטומט. רינה, באופן כללי שפה היא חופשית הקשר, אם ורק אם יש לה, אפשר לבנות לה אוטומט מחסנית? או דקדוק חופשי הקשר, כן. כן, כאילו אוטומט מחסנית גם אומר שהיא חופשית הקשר, אם צריך. נכון, בהחלט. כאילו בשביל להוכיח, באופן כללי, אני בהרצאה הבאה מדברת איך אנחנו מוכיחים ששפה לא חופשית הקשר, ואנחנו נשתמש בלמת הניפוח, נלמד למת הניפוח חדשה, בשביל להוכיח ששפה חופשית הקשר, כמו קודם, אתם תצטרכו או לבנות אוטומט מחסנית, או דקדוק חופשי הקשר. חובה. כאילו, לא להשתמש בלמה בשביל להוכיח שמשהו חופשי הקשר. לא. כמו בשפות רגולריות, אם רציתם להוכיח ששפה היא רגולרית, הייתם צריכים לתת או ביטוי רגולרי או לצייר אוטומט, אז אותו דבר כאן. או לתת דקדוק או לצייר אוטומט מחסנית. לנסות לפתור? כן, לנסות לפתור, זאת המשימה שלכם הייתה. אז אני רוצה לבדוק, כאילו, אני אשמח אם תענו לי איך אתם מתקדמים, ואז אנחנו נדבר על פתרון כאן. כאן במקרה פתרון הוא די ברור. אוקיי, 50%, 50%. אז אני אתן עוד דקה זמן, ואז נעשה ביחד.
אז תשימו לב לאילוצים שלנו. חייב להיות לפחות A1, חייב להיות לפחות B1, ואם מספר ה-A'ים לא שווה למספר ה-B'ים, אז מספר ה-C'ים זה ההפרש בין A'ים ל-B'ים. אז מספר ה-B'ים תיאורטית יכול להיות שווה למספר ה-A'ים, ואז אנחנו I מינוס J הוא 0, אז לא יהיו לנו C'ים. אבל אם מספר ה-B'ים קטן ממספר ה-A'ים, אז מספר ה-C'ים שיבוא בהמשך זה אותו מספר שאמור להיות שווה ל-A'ים שהיה להם חסר בן זוג של B. אז באופן כללי, הפתרון שאני מציגה כאן הוא מאוד פשוט. אני בתחילת החישוב דוחפת סימן דולר בתחתית המחסנית, בלי להתקדם בקלט. אני עבור A שאני פוגשת בקלט, דוחפת A למחסנית. ואני כן טוענת שאני כן בדקתי שיהיה לי לפחות A1, עוד מעט אני אסביר איך. אז כל ה-A'ים שאני פוגשת, אני זוכרת במחסנית, עבור כל A קטנה שהייתה לי בקלט, אני רושמת A גדולה בראש המחסנית. יופי, פעם ראשונה שאני פוגשת B, אני עוברת ממצב Q2 למצב Q3, למצב של מחיקה, ואני חייבת לפגוש בראש המחסנית A. ולכן, מכיוון שיש לי A בראש המחסנית, אני טוענת שאני כאן כן בדקתי שהיה לי לפחות A1. כי אם לא הייתה לי עוד A בקלט, אז אני הייתי נשארת עם סימן תחתית המחסנית. אז אם רשום לי A בראש המחסנית, זה אומר שהיה לי לפחות A1. אז עכשיו עבור B ו-A בראש המחסנית, אני מחליפה A בראש המחסנית לאפסילון, משמעות מחליפה לאפסילון מוחקת A מראש המחסנית, ואני ממשיכה למחוק כל עוד אני רואה את האות B ו-A בראש המחסנית. עכשיו ייתכנו מספר אפשרויות. אפשרות מספר אחת, שמספר ה-B היה שווה למספר ה-A, ולכן אני פוגשת סימן תחתית המחסנית דולר, ואז אני מ-Q3 עוברת, אוי, יש לי Q4 פה פעמיים, זה Q5, אוקיי? אני עוברת למצב מקבל Q5. ואופציה מספר 2, שמספר ה-B'ים היה קטן ממספר ה-A'ים, ואז אני עכשיו, אחרי שסיימתי את הרצף של B'ים, פוגשת C בקלט, ואני באמצעות אותיות C ממשיכה את התהליך של מחיקה. ואני מוחקת, מוחקת, מוחקת במצב Q4, עד שאני מגיעה לסימן תחתית המחסנית. ועכשיו תשימו לב, ייתכן מקרה נוסף במצב Q3, שאני עדיין רואה עוד B בקלט, ואני פוגשת סימן תחתית המחסנית. ואם אני עדיין רואה B בקלט, וכבר יש לי סימן תחתית המחסנית, אז אני יודעת שמספר ה-B'ים היה יותר גדול ממספר ה-A'ים, והמילה הזאת לא חוקית, ולכן אני לא מגדירה את המעבר הזה, ולכן אני פשוט אתקע באמצע חישוב, בלי להגיע לסוף של מילת הקלט. אז תשימו לב, חוזרת על הרעיון באופן כללי. עבור כל A שהיה לנו, אנחנו זוכרים את ה-A באמצעות דחיפה של A לראש המחסנית. אנחנו כן בודקים שהיה לנו לפחות B1, זה המעבר הזה בין Q2 ל-Q3. במעבר הזה אני אומרת, מותר פה לעבור מ-Q2 ל-Q3, אם ורק אם פגשנו עוד B. ב-Q3, אם אני פוגשת B, אם כל עוד יש לי A בראש המחסנית, אני ממשיכה למחוק A. ועכשיו ייתכן מצב שמספר ה-B היה שווה למספר ה-A, ואז אני פוגשת סימן תחתית המחסנית, ועוברת למצב מקבל, וייתכן שמספר ה-B'ים הוא קטן ממספר ה-A'ים, ועכשיו אנחנו פוגשים עוד C, אנחנו ממשיכים למחוק, ואנחנו מוחקים, מוחקים, מחוקים, כל עוד יש לנו C'ים ו-A בראש המחסנית. אם אחרי שאני מחקתי כל ה-C'ים, אני פוגשת סימן תחתית המחסנית, אז אני יודעת שמילה שייכת לשפת האוטומט, ואני שוב עוברת למצב Q4.
אם לעומת זאת קלט עדיין לא הסתיים, אז אני דוחה את המילה. שאלות לגבי פתרון שהיה פה. מעולה. אז אני אתן לכם זמן לחשוב על שאלה הבאה, שהיא בגדול שאלה הכי מורכבת מבחינתנו להיום. שפה L3, A בחזקת 2i, B בחזקת 3i פלוס 1, i גדול שווה 1. זאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי מספר שלהם זוגי, כי אני רוצה 2i, אני רוצה שמספר הבים שעבור כל שלושה הבים יפיעו לי קודם 2a'ים, ואני רוצה עוד בסוף שהמספר הבים יהיה בחזקת 3i פלוס 1, זאת אומרת שיהיה לי עוד b נוסף. ויש פה מספר אפשרויות, איך אנחנו מציירים אוטומט. אני אראה לכם שתי אופציות, ויתכן שיש אפילו עוד יותר. אבל אני אשמח אם אתם תנסו בעצמכם לפתור את השאלה. אז אני רק רוצה לבדוק איך אתם מתקדמים. אני אשמח אם תענו. אז אתם מתחלקים, כאילו רוב עדיין לא פתרו, אז אני אתן עוד דקה שאתם תחשבו, ואז נתחיל לחשוב על השאלה הזאת ביחד. תודה רבה למי שענה. אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר מה האפשרויות שלנו כאן. אז באופן כללי, אני יכולה עבור זוג של A'ים לדחוף שלושה A'ים למחסנית, או אני יכולה ללכת על מודל אחר, שעבור כל שני A'ים אני דוחפת רק A1 למחסנית, אבל אני דואגת באמצעות מצבים לזכור שהיה לי מספר זוגי שלהם, ושמתחילים לבים, אני עבור כל שלושה בים, אעשה מחיקה אחת. ואז אני יודעת שעבור שניהם דחפתי A1 למחסנית, עבור שלושה בים מחקתי A1 ממחסנית. אם אני מגיעה לתחתית המחסנית, כל מה שנשאר לי, שיש לי עוד A, שיש לי עוד B1, הפלוס 1 הזה, שהיה לנו בקלט. זה כל מה שישאר לנו לבדוק. אז בואו נעשה את הפתרון ביחד, שתשימו לב, שלב ראשון, אני דוחפת סימן של תחתית המחסנית, ועכשיו אני סופרת שיש לי מספר זוגי של A, באמצעות מצבים Q2, Q3. עבור A ראשון אני כן דוחפת A למחסנית, עבור A שני לא דוחפת. אז תשים לב, אני עבור כל זוג של A, עכשיו דחפתי למחסנית רק A1. מעולה,
אני ממשיכה. נניח עכשיו שפגשתי בי. אז אם פגשתי בי, אוקיי? ויש לי A בראש המחסנית, אז אני עבור בי ראשון מחקתי את ה-A, ואז יש לי עוד שני בים שעבורם אני לא עושה מחיקה. אז עכשיו אם אני פוגשת סימן תחתית המחסנית אחרי שלושה בים האלה, אז אני עוברת ל-Q7 מצב מקבל, הקשת הזאת לא צריכה להיות פה, כי ביקשו מאיתנו I גדול מ-1, אז אני לא יכולה אחרי בים לפגוש בי ודולר במצב Q2, אני חייבת שיש שם A, אז זה מצב שאני אחר כך אמחק אותו. אז ב-Q2, עבור בי ראשון עשיתי מחיקה של A, כאן, עבור בי הבא לא עשיתי מחיקה, עבור בי הבא לא עשיתי מחיקה, אבל באמצעות מעבר עם מצבים ספרתי שהיו לי שלושה בים. עכשיו, אם עדיין יש לי A בראש המחסנית, אז עכשיו מתחיל פה הלופ. עבור עוד B ראשונה אני מוחקת A, עבור שני B'ים הבאים אני לא עושה כלום, אני חוזרת בחזרה ל-Q6. אם עכשיו פגשתי סימן תחתית המחסנית, אז אני רוצה שיהיה לי עוד B1, אני מוחקת סימן תחתית המחסנית ועוברת למצב Q7, שבמצב Q7 אין לי יותר לא מעברים ולא פעולות, ולכן אם עכשיו קלט הסתיים, אז אני סיימתי את העבודה במצב מקבל, מעולה, ואם קלט לא הסתיים, אז אני דוחה את המילה, כי לא סיימתי לקרוא אותה. שאלות בקשר לפתרון שיש כאן. תכף אני אראה עוד פתרון. שכמו שאמרתי, עבור שני A'ים אני כן אדחוף שלושה A'ים למחסנית. אז תשימו לב, היגיון שוב של מה שעשיתי. עבור כל זוג של A'ים דחפתי A1 למחסנית. שפגשתי B, עבור B ראשון מחקתי A מראש המחסנית, ואז עבור שני B'ים נוספים לא עשיתי כלום עם המחסנית. שוב פגשתי בי שיש לי A בראש המחסנית, מחקתי את A בראש המחסנית, ועם עוד שני B'ים עברתי במצב Q4, Q5. ואז אם עכשיו עבור B נוסף, אחרון שנשאר לי בקלט, פגשתי סימן תחתית המחסנית, אז אני עוברת למצב Q7, מצב מקבל, ואם מילה הסתיימה, אמרתי זה היה בי אחרון, אז אני מקבלת מילה. אם מילה לא הסתיימה, אנחנו דוחים את המילה. שאלות? פתרון שני שהזכרתי. פתרון שני, אני אומרת אוקיי, אצלי בעצם עבור כל שני A'ים, בהמשך רוצים שיהיו שלושה B'ים. אז מה שאני עושה, אני עבור שני A'ים ראשונים, ירשום את השלושה A'ים למחסנית, אז תשימו לב. אני דוחפת סימן תחתית המחסנית, דולר. עבור A ראשון אני דוחפת A1 למחסנית. עבור A הבא אני דוחפת עוד שניים. אז כתוצאה מלופ Q2, Q3 חזרה ל-Q2, אני עבור כל שני A'ים שהיו לי בקלט, דחפתי שלושה A'ים למחסנית. טוב, אם זה מה שעשיתי, הלאה זה פשוט. אז עכשיו אני לא צריכה בכלל לספור כמה בים היו לי. שוב, אני חוזרת, I היה אצלנו גדול מ-1, אז אני לא צריכה את המעבר הזה. אז עכשיו עבור B נוסף שיש לי, אני עושה מחיקה. כל שאר הבים אני עושה מחיקה, וכרגע אני בעצם ברצף B בחזקת 3i, והרצף הזה אמור להסתיים כאשר אני פוגשת סימן דולר שהוא תחתית המחסנית. כאשר אני פוגשת סימן דולר שהוא תחתית המחסנית, אני רוצה שיהיה לי עוד B נוסף, כי אמרו לי פלוס אחד. אז אני רוצה עבור B ודולר לעבור למצב Q5, שהוא מצב מקבל,
אם יהיו לי ביים נוספים בקלט, אז אני אדחה את המילה, אבל אם זה היה באמת בי אחרון, ואני עברתי ל-Q5, אז עכשיו אני אקבל את המילה, כי אני בדקתי שהמילה הייתה A בחזקת 2i, B בחזקת 3i פלוס 1. שאלות בקשר לאוטומט הזה? מעולה. שאלה אחרונה להיום, הרבה פעמים שאנחנו מתקדמים בחומר, ואנחנו מקבלים שפה פשוטה כמו שפה הזאת, שהיא סופית, היא רגולרית, ומבקשים פתאום שאתם תבנו אוטומט מחסנית שמקבל את השפה הזאת, אתם אומרים, אנחנו לא יודעים איך לבנות, אנחנו רואים את האוטומט דטרמיניסטי, אבל לא רואים אוטומט מחסנית. לא, לכל שפה רגולרית ברור שחייב להיות אוטומט מחסנית שמקבל אותה, כי היא תת קבוצה של שפות חופשיות הקשר. אז אני נותנת לכם ככה דקה, שתי דקות לחשוב איך אתם בונים אוטומט מחסנית, ואחר כך אני אעשה אחד הפתרונות יחד אתכם, וגם פה יש יותר מאופציה אחת לפתור את השאלה. אוקיי? אני רוצה לבדוק מה קורה אתכם. אני אשמח אם תענו. איך אתם מתקדמים? יופי. אז תודה רבה. אני רואה ש-80% סיימו את השאלה, אז בואו נעשה את זה ביחד. תודה רבה על התשובה. אז באופן כללי, אם הייתי צריכה לצייר אוטומט סופי דטרמיניסטי, מה הייתי עושה? מעבר מ-Q0 ל-Q1, מצב מקבל, מוד A, וסיימנו. לא לולאות, לא כלום. אז כאן אני עושה פתרון טיפ-טיפה אחר. אני במצב Q0, דוחפת סימן תחתית המחסנית ועוד A למחסנית. עבור עוד A, שיש לי A בראש המחסנית, אני מוחקת. ואני אמשיך למחוק, רק תשימו לב, אני דחפתי רק A1. אז אין לי, אני אמשיך למחוק. אחרי שמחקתי את A, אין לי יותר A בראש המחסנית. ואז אני מ-Q1 אעבור ל-Q2 מצב מקבל, כאשר אני פוגשת סימן תחתית המחסנית. המילה היחידה שאני יכולה לקבל כאן, זה רק עוד A בודדת. כי עבור עוד A בודדת יהיה לנו מעבר בין Q0 ל-Q1, שלראש המחסנית ידחפו לנו S ו-A. אחר כך עבור A קטנה בקלט ימחקו לנו A מראש המחסנית, ואז יישאר לנו סימן תחתית המחסנית, ואז תשימו לב, יש לנו מעבר בין Q1 ל-Q2, שאנחנו בלי לקרוא אותיות של קלט עם אפסילון, עוברים עם סימן דולר, ל-Q2, כאשר אנחנו גם מרוקנים את המחסנית. שאלות בקשר לזה? כן. אי אפשר, המעבר האחרון תמיד חייב להיות עם אפסילון בתור האות? לא, תשים לב, אז כאילו... לחתוך, אז אי אפשר פשוט לעשות, כאילו, מעבר הראשון יהיה אפסילון, ואפסילון מכניס דולר, והמעבר השני יהיה A, ודולר יוצא מהמחסנית? בהחלט. ואז זה בכלל מאוד מאוד דומה בעצם לאוטומט רגיל שהיה לנו, שמ-Q0 עברנו למצב מקבל עם עוד A, אז כאן יש לנו עוד סימן שדחפנו את הסימן תחתית המחסנית. ויש לנו כאילו התחשבות גם במחסנית. אז כאילו פתרון שהיה Q0, Q1, Q2 מצב מקבל. שנייה, אני אצייר. אז באמת, Q0, אנחנו עם, עושים אותו מעבר כמו שהיה, אפסילון ואפסילון, אנחנו דוחפים דולר,
ב-Q1 אני עכשיו לא עושה לולה, אלא אני אומרת, אם פגשתי A וראיתי דולר בראש המחסנית, אני את הדולר בראש המחסנית מחליפה באפסון, והגעתי ל-Q2. נגמר. זה עוד פתרון, בהחלט פתרון חוקי. האם יש עוד פתרונות? אני בטוחה שיש פה עוד אפשרויות שאפשר לעשות. כל אוטומט... כמו שאני דחפתי את... סליחה, רינה. כן? אוטומט בעצם מחסנית צריך להסתיים במשהו פסיק דולר? לא חייב להסתיים במשהו פסיק דולר. אבל אתה חייב לתת עוד בקלט, כאילו סיגמה קטנה, פסיק, עוד גמא שהייתה לך בראש המחסנית, מעבר, נניח זה גמא אחד, וזה גמא שתיים. כאילו זה מה שאמור להיות רשום אצלנו על הקשתות. עוד שראינו בקלט, מה היה בראש המחסנית, מה רשמנו בראש המחסנית. אז אני, אפילו אני אומרת, אפילו אם ציירתם אוטומט רגיל, אוטומט דטרמיניסטי, סופי דטרמיניסטי או סופי לא דטרמיניסטי, אז אתם עכשיו למעשה עדיין תצטרכו לשכתב את התוספת של מחסנית, כאילו מה לעשות עם המחסנית. אז מקסימום באמת אפשר לכתוב את האוטומט הרגיל, עם אפסילון גוזר אפסילון, רק פשוט אז באמת, אם משתמשים במודל שאומרים מחסנית צריכה להתרוקן בסוף, אז זה לא הכי טוב. זה לא מודל שאנחנו השתמשנו. אנחנו השתמשנו במודל להגיע למצב מקבל, וזה מעולה. אני נשאל עוד שאלה, בבקשה. כן. לא רק הבנתי למה אנחנו צריכים בעצם שלושה מצבים פה. כאילו למה מ-Q0 אני לא יכולה להגדיר את המעבר של A, פסיק אפסילון, חץ לאפסילון, או שזה לא חוקי. אז את אומרת ככה, אז את הולכת בעצם למה שאני אמרתי, שאני אקח אוטומט דטרמיניסטי, כמו שהיה לנו, כזה. נניח אני עושה דטרמיניסטי מצומצם, אני לא מציירת מלכודת, אז עבור עוד A, מ-Q0 עברתי ל-Q1, זהו זה. אז עכשיו את אומרת, בואו באמת נכתוב את זה כאוטומט מחסנית, כי תאורטית בינתיים הכל בסדר חוץ ממעברים, ואז את אומרת, אני אכתוב את ה-A, ואני אשאיר אפסילון אפסילון. בכלל, לא עושה כלום עם המחסנית. אז זה בסדר במודל שלנו, ברוב המודלים ובכלל מאוד מאוד מקובל, שבתחילת החישוב אתם דוחפים סימן תחתית המחסנית. כאילו, זה לא בסדר שאני רושמת, לא ראיתי כלום במחסנית, ואני גם לא רושמת כלום במחסנית, אז מאוד מקובל שבתחילת החישוב עושים כאילו את המעבר הרבה פעמים שנחשב למיותר, אבל הוא רק שם לנו סימן תחתית, כי אמרנו, לצערנו הרב, באוטומט מחסנית אין לנו דרך לבדוק אם המחסנית התרוקנה. ואם אנחנו רוצים לבדוק האם מחסנית התרוקנה, אנחנו יכולים לבדוק את זה רק על ידי זה שאנחנו בעצמנו הוספנו סימן תחתית המחסנית. ולכן ישנם מודלים שפשוט מחייבים באוטומט מחסנית בשלב הראשון לדחוף סימן תחתית המחסנית. אבל שוב, אצלנו, איך שאני נתתי הגדרה של אוטומט מחסנית, מי שמצייר לי את זה, Q0, Q1 ורק מעבר הזה, גם מקבל כל הנקודות, כי זה בסדר. זה חוקי, זה נכון, זה תקין. תודה רבה, רינה. אוקיי. אז באופן כללי, סיימנו להיום. אני רוצה רק לעדכן כאילו דברים כלליים לגבי... תרגיל בית 9, לפי בקשתכם. יש לכם דחייה עד יום חמישי בערב. תרגיל בית 10 עולה לאוויר היום. אתם בתרגיל בית 10, יש לכם רק שאלה אחת, אבל שאלה היא לבנות אוטומט מחסנית למספר שפות. אז כל מה שאתם צריכים, איפה שלא ביקשו הגדרה פורמלית, אלא ביקשו רק אוטומט, אתם מגישים רק את הציור. אז נתונות שפות, כולם חופשיות הקשר, אתם לא צריכים להתלבט בשאלה הזאת, כל מה שאתם צריכים זה רק לתרגל אוטומט מחסנית. בשבוע הבא אנחנו נתחיל לדבר איך אנחנו מוכיחים ששפה מסוימת היא לא חופשית הקשר, ונדבר על למה את הניפוח.
אז אני מבחינתי סיימתי. למי שאין שאלות, אתם מוזמנים להתנתק. למי שיש שאלות, אתם יכולים לשאול. אני פשוט לא... תודה. יש שאלות? תודה רבה. אני לא יודע. אני פשוט לא כזה הבנתי את הקונספט לומר את האמת.